מאמר בו אל פרעה א', בו אל פרעה וקשה הלא לך אל פרעה היה צריך לומר. הוא מתרץ הזוהר אלא שהכניס אותו את משה חדרים לפנים מחדרים אל תנין חזק אחד עליון. כיוון שראה הקדוש ברוך הוא שמשה ירא, אמר הקדוש ברוך הוא, הנני עליך פרעה מלך מצרים, התנין הגדול הרובץ בתוך יהוריו, שהקדוש ברוך הוא היה צריך לערוך עמו מלחמה, ולא אחר, כמו שאתה אומר, אני השם. שדרשו, אני ולא שליח. נמצא שבו יהיה פירוש היינו שנינו ביחד. ולפרש את זה בעבודת השם, אז קודם כל צריכים לדעת מהי הדרישה שלנו עבור זה שאנו עוסקים בתורה ומצוות. זאת אומרת, איזו תמורה אנו דורשים עבור זה. והתמורה צריכה להיות ברורה, בכדי שנבין שכדאי לנו לוותר על תענוגי הגוף, אם אנו מבינים הוא מפריע לנו להגיע להמטרה, שהיא התמורה שלנו. שעל ידי התעסקותנו בתורה ומצוות, נקבל את המטרה הנשגבה זו, שהמטרה היא תמורה עבור ויתור על תענוגים גשמיים. לכן צריכים לדעת כי עיקר השכר שאנו רוצים עבור קיום תורה ומצוות, הוא דבקות בהשם, שהוא עניין השתוות הצורה, שהוא בחינת ולדבקה בו. כמו שאמרו חז"ל, ברא הקדוש ברוך הוא יצר הרע, ברא לו תורה תבלין. כי זה הכלי שיכולים לקבל את מטרת הבריאה. שהיא נקראת להיטיב לנבראיו, שהיא נקראת בשם גילוי אלוקותו יתברך לנבראיו בעולם הזה, כמו שכתוב בספר מתן תורה, וידוע כי עיקר העבודה הוא בעשיית הכלי. מה שאין כן המילוי, שהוא השפע הנשפע להכלי, הוא בא מצד העליון, שהוא בחינת רצונו להיטיב לנבראיו, ובטח מצידו אין שום מניע שיפריע מלתת לנו, וכל החסרונות שאנו מרגישים הם מסיבה שאין לנו כלים לקבל את השפע. כי הכלים שלנו באים מצד השבירה, כי מסיבת שבירת הכלים שהייתה בעולם הנקודים יוצאו הקליפות, שהן בחינת לקבל בעל מנת לקבל, שפירושו של שבירה ברוחניות הוא כדוגמת שבירת כלי בגשמיות, כמו שכלי הגשמי אם הוא שבור ואתה נותן בתוכו איזה משקה, אז המשקה יוצא לחוץ. כמו כן ברוחניות. אם נכנס בהכלי מחשבה של רצון לקבל לעצמו, אז השפע יוצא לחיצוניים. היינו, לחוץ מהקדושה. קדושה נקראת לשם שמיים, וחוץ מלשם שמיים נקרא סיטרא אחרא, שהוא צד השני של הקדושה. לכן אומרים שהקדושה נקראת להשפיע, וטומאה נקראת לקבל. ומשום זה שאנחנו נולדנו אחרי השבירה, וממילא הרצון שלנו הוא רק לקבל. לכן לא יכולים לתת לנו שפע, שבטח הכל ילך לצד הסיטרא אחרא. וזו היא כל הסיבה שאנו מרוחקים מלקבל את הטוב והעונג שהכין השם בעדנו. כי כל שהוא ייתן לנו, לא יישאר זה אצלנו, אלא זה ילך לאבדון. כמו שאמרו חז"ל, איזה שותה, המעבד מה שנותנים לו. משמע מכאן, ששורש הסיבה שהוא מאבד, הוא בשביל שהוא שותה. ומדוע השוטה מוכרח לאבד והחכם נשאר אצלו מה שנותנים לו ואינו מאבד? אלא יש לפרש ששוטה נקרא אם הוא נשאר עם הטבע שלו, שהוא אהבה עצמית ולא עוסק עם תחבולות שתהיה לו האפשרות לצאת מהרצון לקבל, שלמרות שיש הרבה סגולות ותחבולות לצאת מטבע שלו, והוא נשאר ערום כביום היוולדו, מבלי לבוש אחר, שהלבוש הזה נקרא לבוש של הרצון להשפיע, שאם לבוש דלהשפיע, דלה הוא יכול להלביש את הטוב והעונג מה שהוא צריך לקבל. אבל יש שהאדם מתחיל בעבודה דלהשפיע, והוא מסביר להגוף שזוהי כל מטרת עבודה, היינו לקבל כלי דהשפעה. דה אבל אחרי כל אלו הוויכוחים שיש לו עם גוף, הגוף אומר לו שאין אתה יכול לשנות את הטבע ממה שהבורא ברא אותו. וכיוון שהבריאה נבחנת לבחינת יש מאין, הוא רק מבחינת רצון לקבל, איך אתה מעז לומר שאתה יכול לשנות הטבע ממה שהבורא ברא אותו. ועל זה נאמר בו אל פרעה, היינו שנלך ביחד, שגם אני הולך איתך, בכדי שאני אשנה הטבע. ואני רוצה שרק אתה תבקש אותי, שאני אאזור לך לשנות את הטבע ולהפוך אותה מרצון לקבל לרצון להשפיע. כמו שאמרו חז"ל, יצרו של אדם מתגבר עליו בכל יום, ואלמלא הקדוש ברוך הוא עוזר, אינו יכול לו. לא. אולם, גם זה יש להבין. בשביל מה צריך הבורא שיבקשו ממנו? זה מתאים לבשר ודם, שהוא רוצה את הכבוד שיבקשו ממנו, בכדי שידע שהוא עזר לו. אבל איך שייך לומר דבר כזה אצל הבורא? אלא לפי הכלל, אין אור בלי כלי, זאת אומרת שאי אפשר לתת למי שהוא מילוי אם אין לו חיסרון. כי כל זמן שאין חיסרון לדבר, אם נותנים לו, אין טעם בהדבר. אם כן, הוא לא יודע להחשיב את הדבר. ואז הוא לא ישמור את עצמו, שלא יגנבו את הדבר. היינו, שיש אנשים שהם כן מבינים את החשיבות שבדבר, והם ייקחו ממנו זה הדבר. וזוהי הסיבה שהאדם צריך לבקש עזרה מהשם, בכדי אם ייתנו לו איזו הערה מלמעלה, שידע לשמור אותה, שלא ייקחו ממנו החיצוניים, שהם כן יודעים מהו הערך של איזו הערה דקדושה. לכן, כשהאדם מבקש מהשם שיעזור לו, בעניין הביקוש האמיתי, מתחיל דווקא בזמן שהאדם רואה שאין הוא מסוגל לעזור לעצמו. אז הוא יודע בבירור גמור שאין עצה אחרת, אלא לבקש מהשם שהוא יעזור לו. אחרת הוא נשאר בפירוד מהקדושה, ואין שום עצה לצאת מהמצב דאהבה עצמית. לכן, כשהשם עוזר לו, הוא יודע כבר שזה נכס חשוב, וצריכים לשמור מאוד שלא ייקחו זה החיצוניים. וזה כמו שאומר הארי ז"ל, וזה סוד רדיפת היצר הרע, וסטרא אחרא להחטיא את הצדיקים ולהידבק בקדושה, יען אין להם חיות זולתו, ובהתרבות הטובה והקדושה, יתרבו חייהם, ואל תטמע מעתה למה היצר הרע רודף להחטיא את האדם, ואבין זה. אלא זאת, כדי שהאדם ידע לשמור עצמו, שלא יאבד מה שנותנים לו, מוכרח לתת מקודם יגיעה רבה, שדבר הבא לאדם ביגיעה, זה גורם שישמור שלא לאבד את הדבר. אולם, דבר זה, היינו בזמן היגיעה. כשהאדם רואה שרחוקה עדיין המלאכה מלהיות מוגמרת, הוא לפעמים בורח מהמערכה, ובא לידי ייאוש. ואז להתחזקות יתרה הוא צריך, להאמין בהשם, שהשם יעזור לו. וזה שהעזרה עוד לא הגיעה, הוא מסיבה שעוד לא נתן היגיעה המסוימת בכמות ובאיכות הנצרכת להכנת החיסרון בכדי לקבל מילוי, כמו שאומר, וזה לשונו, ואם שהוא עסק בתורה ולא הצליח להסיר היצר הרע ממנו, אין זה אלא או שהתרשל לתת את היגיעה והעמל המחויב ליתן בעסק התורה, כמו שכתוב, לא יגעתי ומצאתי, אל תאמין, או יכול להיות שמילאו את כמות היגיעה הנדרשת, אלא שהתרשלו באיכות. לכן, בו אל פרעה צריכים לתת לב לזה ולהאמין בכל המצבים הכי גרועים שאפשר להיות ולא לברוח מהמערכה אלא תמיד לבטוח בהשם שהוא יכול לעזור ולתת לאדם בין שהוא צריך עזרה קטנה ובין שהוא צריך עזרה גדולה. ואליבא דה אמת, מי שמבין שהוא צריך שהבורא ייתן לו עזרה גדולה, משום שהוא יותר גרוע משאר אנשים, הוא יותר מסוגל שתתקבל תפילתו. כמו שכתוב, קרוב השם לנשברי לב ואת דכאי רוח יושיע. לכן אין לאדם לומר שהוא לא מוכשר שהשם יקרב אותו, אלא הסיבה שהוא מתעצל במלאכתו. אלא האדם צריך תמיד ללכת בהתגברות. ולא ייתן להיכנס למוחו מחשבות של ייאוש. וזהו, כמו שאמרו חז"ל, אפילו חרב חדה מונחת על צווארו, אל ימנע עצמו מן הרחמים, שנאמר, הן יקטלני, לא אייחל. בעניין חרב מונחת על צווארו, יש לפרש, שהכוונה היא, אף על פי שהרע של אדם הנקרא אהבה עצמית מונחת על צווארו ורוצה להפריד אותו מקדושה באופן שמראה לו תמונה שאין שום אפשרות לצאת מהשליטה הזאת, אז הוא צריך לומר שזוהי אמת התמונה הזאת שהוא רואה, אלא אל ימנע עצמו מן הרחמים, משום שהוא צריך אז להאמין שהבורא יכול לתת לו את הרחמים, שפירושו מידת השפעה. זאת אומרת, מצד כוחות עצמו, האמת היא שאין האדם מסוגל לצאת מתחת שליטת קבלה עצמית. אבל מצד הבורא, שהקדוש ברוך הוא עוזרו, בוודאי הוא יכול להוציא אותו. וזהו שכתוב, אני השם אלוקיכם, אשר הוצאתי אתכם מארץ מצרים, להיות לכם לאלוקים. וזה אנו אומרים בקריאת שמע, שהוא קבלת עול מלכות שמיים, שאנו צריכים לדעת שהקדוש ברוך הוא, הוא מוציא את האדם משליטת הקבלה, שנקראת בחינת פירוד, ומכניס אותו להקדושה. ואז יקוים להיות לכם לאלוקים, שאז הוא בבחינת עם ישראל, ולא בבחינת עם הארץ. וזהו, כמו שאמרו חז"ל, אמר רבי יהושע בן לוי, בשעה שאמר הקדוש ברוך הוא לאדם הראשון, קוץ ודרדר תצמיח לך, זלגו עיניו דמעות. אמר לפניו, ריבונו של עולם, אני וחמור נאכל באבוס אחד? כיוון שאמר לו, בזיעת אפיך תאכל לחם, מיד נתקררה דעתו. אולם, יש להבין טענתו של אדם הראשון, שהקשה על מעשה הקדוש ברוך הוא, מדוע מגיע לו שהוא יאכל עם החמור באבוס אחד, שהיא טענה צודקת. והראיה לזה, שהקדוש ברוך הוא נתן לו עצה לאכול לחם. ואם לא הייתה טענה צודקת, לא היה הקדוש ברוך הוא מקבל טענתו. וטענה זו, שאמר, אני וחמור נוכל באבוס אחד, קשה להבין. הלו, מהו הייחוס שלו? הלו חז"ל אמרו, תנו רבנן, אדם נברא בערב שבת, שאם תזוח דעתו עליו, אומרים לו, יתוש קדמך במעשה בראשית. ולפי זה, שאם יתוש קודמו, אם כן, מהי הטענה שאני וחמור נאכל באבוס אחד? אלא, יש לפרש, שלאחר החטא נפל לבחינת אהבה עצמית. נמצא לפי זה שנעשה דומה לחמור שאינו מבין רק אהבה עצמית. וזהו שזלגו עיניו דמעות ואמר אני וחמור נאכל באבוס אחד. היינו מבחינה אחת שהיא אהבה עצמית. לכן נתן לו עצה. וזיעת אפיך תאכל לחם, שלחם נקרא מאכל אדם. פירוש על ידי יגיעה בבחינת זיעת אפיך תאכל לחם, שהוא מאכל אדם, הוא יוצא מבחינת עם הארציות, ונקרא אז בשם עם ישראל. שהוא בחינת ישר כל. מה שאין כן, בחינת מצרים, שהיה עם ישראל בגלות, שמצרים נקרא עם הדומה לחמור, שהכוונה היא רק לאהבה עצמית. ולכן הישועה הייתה אז לישראל, שהקדוש ברוך הוא הוציא אותם ממצרים. וזהו שצריכים לכוון בקבלת עול מלכות שמיים, אני השם אלוקיכם, אשר הוצאתי אתכם מארץ מצרים, להיות לכם לאלוקים, שדווקא בכוח השם יכולים לצאת ממצרים ולזכות לבחינת להיות לכם לאלוקים.